בעזרת השם נמשיך היום בעניין של בית המקדש, מה העבודה שלנו לתקן בחורבן בית המקדש. עוד די בית, שבוע שבר דיברנו על צד אחד של הדברים, אבל יש בזה הרבה הרבה מאוד צדדים. נראה היום עוד די בית של הדברים. יש ספר שלמעשה הספר אפשר לקרוא לו הספר היסודי והראשון בכל הפנימיות וסודות הבריאה. הספר נקרא ספר היצירה. חז"ל אומרים שכנראה מי שחיבר את ספר היצירה זה אברהם אבינו. זה מיוחס לאברהם אבינו ספר היצירה. ובספר היצירה מובא הרבה יסודות על בריאת העולם. אחד היסודות שמובא, והוא חוזר הרבה פעמים ספר היצירה על זה, שיש בבריאת העולם יסוד שנקרא עולם שנה נפש. ראשי תיבות של עולם שנה נפש זה השן. זה נקרא סוד השן, סוד העולם שנה נפש. בוודאי שיש בזה הרבה מאוד סודות גדולים מאוד בעניין הזה של עולם שנה נפש, אבל יש גם דברים ששייכים לנו להבין. ואחד הדברים זה שמה שיש בעולם יש בזמן. עולם זה המקום, זה כשאנחנו אומרים המקום הכוונה כפשוטו הגיאוגרפיה של ארץ ישראל, של כדור הארץ. יש בגיאוגרפיה, כלומר במבנה, בחלוקה ליבשות, מדינות, ימים, יש לזה קשר למציאות הזמן, ויש לזה קשר לנפש של האדם היהודי. זאת אומרת, הרבה דברים שעוברים בתוכנו נמצאים בזמן, נמצאים במקום. היום אנחנו נתבונן בעניין הזה של עולם שנה נפש בהיבט שקשור לבית המקדש ולירושלים. כשהיה בית המקדש, אז היה למעשה בירושלים, היה שלוש בחינות שאנחנו יכולים להסתכל עליהן. אחד זה בית המקדש עצמו, אחד זה ירושלים, זה שיצאו מבית המקדש, לאיפה יצאו בעצם? לעיר ירושלים. סביב ירושלים היו חומות, חומות ירושלים. בי' ז' בתמוז, לפני שבועיים וחצי, נפרצו החומות, שלושה שבועות היה מלחמה בירושלים, ואז הגיעו לבית המקדש והחריבו את בית המקדש. יש שלוש בחינות. השלוש בחינות זה, כמו שאמרנו, בית המקדש זה מקום אחד, ירושלים זה המקום השני, החומות זה המקום השלישי. השלושה הבחינות האלה הם נמצאים גם בנפש האדם היהודי. זאת אומרת שהם שורשים וקשורים לדברים שקורים בתוכנו, בתוך המציאות שלנו. מה זה בית המקדש? בית המקדש זה נקרא, המציאות של בית המקדש זה נקרא היחידה או הכתר שבנפש. למעשה המקום של בית המקדש, וזה מקום אצלנו בנפש, זה החיבור והדבקות בקדוש ברוך הוא. לפעמים אנחנו זוכים, אדם מקבל לפעמים התנוצצות. עכשיו בגלל שאין לנו בית מקדש, לכן זה רק לעתים רחוקות אנחנו מרגישים את זה, אבל יש התנוצצות. לפעמים אדם מרגיש באיזה עת רצון, פתאום הוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא ממש נמצא איתו, ויש לו הרגשה של קרבה גדולה מאוד לקדוש ברוך הוא. למעשה, כשאנחנו מקבלים את הנקודה הזאת, מאיר חלק בנפש שלנו שנקרא היחידה שבנפש. היחידה שבנפש זה הנקודה הפנימית ביותר בלב שלנו, וזה מבטל את מציאות העולם. מה הכוונה מבטל את מציאות העולם? העולם לא מתבטל, כשאנחנו מרגישים את זה, העולם כמנהגו נוהג. אנחנו אחרי כמה זמן יוצאים לעולם והכל כמנהגו. מה הכוונה מתבטל מציאות העולם? כשאדם מקבל את האור הזה בתוך הלב, באותו זמן אצל האדם עצמו מתבטל מציאות העולם. נסביר מה הכוונה, מה זה הביטול הזה. אנחנו קשורים עם העולם. לכל אחד מאיתנו יש דברים שאנחנו אוהבים בעולם הזה, מחוברים עם העולם הזה. בחולון אין את המציאות הזאת, אבל מחוץ לחונול, באזור ירושלים, יש עדיין אנשים שאוהבים ממון. פה אני יודע שכבר תקנו לגמרי את התאוות ממון. אני לא מצאתי אפילו יהודי אחד בחולון שבכלל יש לו איזה אהבה לממון, אבל באזור ירושלים עדיין יש כמה אנשים שיש להם תאוות ממון. יש אנשים שיש להם תאוות ממון, אז הם יכולים 23 שעות, 59 דקות ביממה רק לחשוב על ממון. הם רואים דולרים מרחפים, שיביתי יורו לנגדי תמיד, מחוברים עם זה. יש אנשים כאלה שמחוברים עם עוגות קצפת, יש כל מיני התחברויות בעולם הזה. לכל אחד יש התחברויות. אנחנו נמשכים, אנחנו אוהבים דברים בעולם הזה. ביטול העולם הזה, אין הכוונה שהעולם לא מתקיים. העולם כמנהגו נוהג. אבל ברגע שאדם מקבל בלב, זה נקרא נקודת בית המקדש. ההערה של בית המקדש זה היחידה שבנפש. באותו זמן, בעצם האדם, אצל האדם עצמו, כל רצונות העולם מתבטלים.
אפילו אם האדם אוהב כל מיני דברים בעולם הזה, ברגע שמרגישים את האור של הדבקות, החיבור לקדוש ברוך הוא, באותו רגע אדם מרגיש שאני לא רוצה שום דבר בעולם הזה. מה אני צריך בעולם הזה אם אני מרגיש כזה תענוג, כזה עושר, כזה שמחה? זה נקרא נקודת הדבקות שבנפש, זה נקודת בית המקדש, זה מציאות בית המקדש. לכן מה שקרה שלפני 1953 שנה שנחרב בית המקדש השני, מאז עד היום יש לנו הסתרה גדולה מאוד מהמציאות הזאת, אנחנו לא מרגישים בלב. כל האיסורים של עם ישראל, כל הצער שאנחנו עוברים בעולם, זה רק בגלל שמסתתר מאיתנו הנקודה הזאת. אנחנו לא מצטערים באמת מדברים שקורים בעולם הזה. השורש של הצער זה החסרון של ההרגשה הזאת. היום כל אחד מרגיש חסר לי קצת 2,500 דולר כל חודש. אחד אומר חסר לי איזה שתי חדרים בבית. אחד אומר גם המכונית, יש לי 2017, אבל עכשיו אנחנו כבר ב-2021, מה זה 2017 ביחס ל-2021? אדם מרגיש צער. הייתי רוצה, לא, אני לא מדבר על 2022, שכבר התחילו לצאת הגרסאות של 2022, אבל 2021 זה מינימום. אנחנו מרגישים חסרונות בלב, בנפש שלנו, אנחנו מרגישים שחסר לנו דברים ממציאות העולם הזה. צריך לדעת, באמת באמת זה לא באמת חסר לנו. יש חסרון שנמצא בתוך כל החסרונות. יש סדרת ספרים שנקראת ירושלים של מעלה. זה הרבה סיפורים אמיתיים על אנשים אמיתיים, על מאורעות אמיתיים שהיו לפני 100-120 שנה בירושלים. לפני כמה שנים יצא לי קצת לקרוא את הספר הזה, היה לנו את הסדרת ספרים בבית, הייתי קורא לעצמי, קורא לילדים את הספרים האלה, סיפורים מאוד יפים. ואנחנו רואים את החיים של אנשי ירושלים לפני 100 שנה, 120 שנה, זה היום בן אדם היה בפשטות מתאבד אם הוא היה חי שם. קח אותו ל-10 דקות למציאות הזאת, הוא לא יכול לסבול את זה. והמשפחה ממוצעת בירושלים, אני מכוון מבחינה כלכלית, מהבינוני ומעלה, משמעות הדבר שהילד יכול ללכת עם פרוסת לחם בלי שום תוספת, עם לחם לתלמוד תורה, לבית ספר. זה, ללכת עם לחם זה משפחה בינונית ומעלה. היו משפחות שלא יכלו לתת לילדים שלהם אפילו פרוסת לחם ללכת לזה. אם האמא הייתה מורחת מרגרינה, זה היה מעשירי ירושלים. כך זה המציאות. מציאות של איך הם היו גרים, היום ברוך השם, יש בונים מגדלים, בונים בניינים, שם החדר של 2 מטר על 2.5 מטר, 4-5 ילדים מינימום. זה, ככה הם היו חיים. משפחה, בוא נגיד, קצת עמידה בירושלים, היה להם אוף לשבת. זה, אתה רואה שלא היה להם שום דבר מעבר לדברים שאנחנו אומרים, זה לא, אני לא אומר את זה בלשון גוזמה. ככה הם היו חיים. ואתה מסתכל על החיים שלהם, איזה עושר ואיזה שמחה היה להם, שום דבר לא היה חסר להם, והם לא מרגישו שום חסרון בכל המציאות הזאת. אנחנו היום, סיפר לי ידיד שלי, שהוא הגיע לאיזו מצוקה כלכלית לפני כמה חודשים, המספר הסלטים בשבת ירד מ-13 ל-7, זה על פי סודות, 13 תיקוני דקנה, האישה אמרה, אין לי 13 תיקוני דקנה להמשיך להעיר בשולחן שבת. אומר, ביום ראשון היא הייתה בדיכאון, ירדנו מ-13 סלטים ל-7 סלטים. היום, קצת חסרונות של העולם הזה, אנחנו בקושי יכולים לחיות, להישאר במציאות של העולם. צריך לדעת מה באמת חסר לנו. לא חסר לנו באמת הדברים האלה. אנחנו מרגישים שהדברים האלה חסרים לנו. אבל באמת מה שחסר לנו זה להרגיש את אור השם. כי ברגע שאדם מרגיש את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב, אז פתאום הוא רואה שלא אכפת לו מהעולם הזה. לא אכפת לו מהרחבות העולם הזה. כל מה שאנחנו כל כך צריכים את הרחבות העולם הזה, זה בא בגלל הצמצום של להרגיש את אור השם. מה אנחנו יכולים לעשות? מה העבודה שלנו בזה? אז לפני שנתיים, 3 שנים, אמרנו את זה בחולון, רק נזכיר את זה. יש עבודה, עכשיו אנחנו בתשעת הימים, יש עבודה לעשות בתשעת הימים. אדם, אם אדם נשוי שישב עם אשתו, אם לא שישב לבד, ויעשה רשימה, עדיף לעשות בין 10 ל-15 דברים שחסר לו. חסר 2,500 שקל כל חודש.
לא, אני, לא בשביל לטוס לחלל, לא בשביל לבנות בניינים בעולם, לקיום, קצת בהרחבה, לא כל רגע לדאוג על מה יהיה מחר, חסר לי 2,500 שקל בחודש, לא מוגזם, זה לא, זה סביר. אם לבן אדם יש כבר 3-4 ילדים, אז מן הסתם חסר לו איזה חדר, חדר וחצי, מרפסת, אולי גינה לה, שהילדים יוכלו לשחק שם. האדם רוצה להחליף את הרכב, אם יש לו כבר, מ-2018 כבר צריך להחליף את הרכב, זה כבר לא מתאים, ישראל עם רכב 2018, צריך 2021, אמרנו לפחות 2021. עכשיו, שאדם ירשום על פתק, על דף, את כל החסרונות שלו, כל מה שחסר לאדם, שאדם ירשום עם זה, וללכת עם הפתק הזה, ללכת להתבודד, ללכת להגיד לקדוש ברוך הוא, אני שמעתי בשיעור של ברסלב שאני צריך לספר לך את כל החסרונות שלי. לבוא, להגיד, ולהקריא בהתבודדות, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני מקריא לך את כל החסרונות שלי, רק אתה יכול למלות את זה, לכן אני מקריא לך את זה. חסר לי 2,500 שקל כל חודש. אני רוצה להחליף את הרכב ל-2021. למה אתה רוצה להחליף את הרכב? שיהיה יותר יישוב הדעת ונוח לנסוע לשיעור תורה. אני רוצה לנסוע להתבודדות, אני רוצה לנסוע לשיעור תורה, אני רוצה לנסוע עם רכב ש... למשל, לדוגמה, לפני כמה, לפני שבועיים נסעתי עם איזה ידיד, אז הוא הגיע לחנייה, ולא היה הרבה מקום לחנות, אבל אני יודע, הוא יודע לנהוג. שם לי פתאום איזה תוכנה שם על המחשב, שם תוכנה, קוראו לה פארקינג, אני להפתעתי, אני רואה שעוזב את ההגה. עוזב את ההגה, אמרתי, לא, אתה עוזב את ההגה. אני רואה המכונית נכנסת לחנייה לבד. יש כזה דבר, המכוניות היום חונות לבד. באמת יש מציאות כזאת, היא מצלמת את המרחקים, היא יודעת לווסת את עצמה. מציאות של רכבים שנוסעים בכלל בכל העיר לבד, בלי נהג. בסדר, עוד יותר טוב. עוד יותר טוב. עכשיו, עם כל החסרונות האלה, לבוא להתבודדות. עכשיו, ולהגיד, שמעתי בשיעור של ברסלב, למה להגיד את זה? כי לפעמים אדם לא נעים לו, מה, עכשיו אתה תספר לקדוש ברוך הוא את כל החסרונות שלי? כן, לך תספר את כל מה שחסר לך. כל מה שאתה צריך, לך תספר לו. אחרי שמקרים את כל הרשימה, להגיד לקדוש ברוך הוא, עכשיו סיפרתי לך את החסרונות שלי. עכשיו אני רוצה להגיד לך מה באמת חסר לי. אתה חסר לי. זה נקרא תיקון בית המקדש. לתקן את בית המקדש. שבית המקדש זה היה מאיר את האור של השם בתוך הלב. אז באמת, אז אנחנו נראה שבכלל זה לא משנה לנו עוד חדר, פחות חדר, עוד 2,000 שקל, הכל זה בשמחה, הכל, אדם מקבל את זה בכזה חיות, בכזאת שמחה, לא חסר שום דבר. זה נקרא הבחינה של בית המקדש. אז היה בית מקדש, אדם היה בא, היה נכנס לבית המקדש, מיד המציאות הייתה מתבטלת. כל מה ש... מה קרה מתבטלת? הוא היה שוכח מהכל. אני רואה זה בית המקדש, רק להתפלל מנחה ערבית ביום חול. אני לא מדבר על שבת, על שחרית, לעשות התבודדות, להקריב קורבן. מנחה ערבית ביום חול, אדם היה נכנס, כמה זמן זה מנחה ערבית? היו עושים את זה בסמוך, היה שם הרבה מניינים בבית המקדש, כי היו באים הרבה. היה שם הרבה מניינים בבית המקדש. אדם היה נכנס למנחה ערבית ביום חול, יוצא, עולם חדש לגמרי, הוא חדש לגמרי. היה מקבל כזה חיות, כזה התעוררות, היה בכלל זה, שוכח מכל הצרות שלו, שוכח מכל הבעיות שלו. זהו, לא צריך קלונקס, לא צריך רטלין, לא צריך לשן גרס, הכל כבר יש. זה, היה גם מנחה בערבית באותה תקופה של בית המקדש? היו עושים גם מלחה בערבית גם, זה כאילו, או שזה נועל שבא אחרי שבא בית המקדש. לא, בזמן בית המקדש היה, היו תפילות, ודאי, היה תפילות. אני יודע על כמה חסידי ברסלב שסיפרו לי שהם עושים שם את השעה התבודדות, בהר הבית. היו הולכים, הלוך חזור בהר הבית, עושים שעה התבודדות. לא, התפילות כן, השאלה היא התפילות המסודרות. אנשי כנסת גדולה תקנו אותם בזמן שבנו את בית המקדש השני. אנשי כנסת תקנו תפילות. תקנות של 18, תקנות כל סדר התפילות, אנשי כנסת גדולה. אז למעשה אדם היה נכנס לבית המקדש, היה מתבטל. זה מה שאיבדנו. אבל למה היום, אתם יודעים, 90% בעם ישראל משתמשים בתרופות, בחומרי הרגעה למיניהם. מעשבים עד חומרים כימיים, אם לוקחים את כל קשת ההרגעה, 90%. אנשים לא יכולים לסבול את המציאות. המציאות כל כך מעיקה, מעצבנת, מלחיצה, מדיגה, אנשים מסתובבים עם חרדות. היום צריך לקחת קלונקס, צריך לקחת רטלין, צריך לשן משהו, איזה עשב, רק להרגיע קצת את הנפש. היה בית המקדש, אדם היה נכנס למנחה בערבית, חוזר, יוצא חדש לגמרי.
אז אלא להבין שזה מה שחסר לנו באמת. הנקודה הזאת, זה מה שחסר לנו. הימים האלה זה ימים של התבוננות בחסרון הזה. שנבין שהחסרון האמיתי זה בלב שלנו, בנפש שלנו. לכן 30% בחרדות, 30% בדיכאונות, 30% בכעסים והקפדות, ונשארו איזה 10% קצת נורמלי בדור. זה כולם נורמליים, זה לא שאנשים לא נורמליים, זה מצוקות. האור של בית המקדש זה בעצם, זה היה הרפואות של הלב, הרפואות של הנפש, השמחה והמנוחה. בימים האלה שאנחנו מתבוננים בגלל החורבן, להבין שזה מה שחסר לנו. כשאנחנו אומרים, על מה אנחנו אומרים קינות, על מה אנחנו מצטערים על החורבן, זה לא עניין של בית שחסר לנו. זה מציאות רוחנית שלמה שחסרה לנו, שהייתה לנו כשהיה את בית המקדש. אז על זה אנחנו בעצם מצטערים. זה הבחינה של בית המקדש. אבל אדם, גם שהיה בית המקדש, אדם לא יכול להיות כל היום בבית המקדש. נכון, היה הכהן הגדול, היו כהנים. אבל עם ישראל היה בא, מתפלל, מקריב קורבן, אומר שירות ותשבחות, עושה שעת בודדות. אבל אחרי זה מה הוא היה עושה? היה יוצא מבית המקדש. יש חיים, יש משפחה, צריך לדאוג לפרנסה, ילדים, האישה רוצה תשומת לב. צריך, יש מציאות של העולם הזה שצריך להתייחס אליה. זה נקרא ירושלים. ירושלים זה היה עיר. בירושלים היה את כל החיים כמו היום. היו בתים, היו משפחות, היה שווקים, היו בעלי מלאכה, היה מסחר. כל המציאות כמו שהיום אנחנו מכירים אותה גם הייתה בירושלים. יש, כמו שאמרנו, יש עבודה ומציאות של של בית המקדש, שזה נקודת הדבקות שבנפש. המקום, אמרנו, עולם שנה נפש. המקום זה בית המקדש. בנפש זה נקודת הדבקות. היה אבל מציאות של מקום שנקרא ירושלים. זה החיים היומיומיים שלנו. הירושלים זה כנגד החיים היומיומיים שלנו. ומה העבודה שלנו כשאנחנו יוצאים מבית המקדש? כשאדם יוצא מבית המקדש, הוא יוצא יורד או עוזב את נקודת הדבקות, וזה חייב להיות בהכרח כשאנחנו עוזבים את זה. מה העבודה שלנו אז? מה אנחנו צריכים לעשות אז? אז האדם צריך לחבר את ירושלים עם בית המקדש. איך מחברים את ירושלים ובית המקדש? החיבור עם ירושלים, של ירושלים, הכוונה החיים היומיומיים שלנו, עם נקודת הדבקות שאנחנו חייבים לעזוב אותה, כי אנחנו חיים בעולם הזה, אנחנו לא מלאכים. החיבור זה למעשה התורה והצדיקים מלמדים אותנו. פירוש הדבר שברגע שאנחנו מקיימים את החיים שלנו כמו שהתורה מלמדת אותנו, אנחנו גם שאנחנו בעצם עוזבים את בית המקדש, ואדם עכשיו יושב, קונה, מוכר, עוסק במסחר, יש לו עסק, יש לו, אולי הוא סנדלר, אולי הוא נגר, לא משנה, כל אחד מה בעיסוקים שלו, באים הביתה, יש מציאות של חיי משפחה וכן הלאה. החיבור של לחבר את החיים היומיומיים עם נקודת הדבקות, עם הנקודה של בית המקדש, זה על ידי בעצם התורה והמצוות. פירוש הדבר, לכן התורה זה מתנה טובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שלא נעזוב בעצם אף פעם את נקודת הדבקות, גם כשאנחנו עוזבים אותה. וגם כשאנחנו יוצאים החוצה, אנחנו לא עוזבים את החיבור. לדוגמה, נוריד את זה להלכה למעשה. אם אדם נניח עושה במסע, יש לו חנות, יש לו עסק, הוא מוכר דברים. כולנו יודעים בעסק, וזה מצוי, לא בחולון, אבל במקומות אחרים כן, זה מצוי. לא כולם ישרים, לפעמים מרמים. יש להם אנשים שהם מרמים במסחר, במסע ומתן, וכן הלאה. מה אומרת לנו התורה? התורה אומרת לנו שאסור לרמות, אסור לגזול, אסור לגנוב. התורה אומרת לנו, ברגע שאדם מקיים את המצוות, פירוש הדבר, אף על פי שהוא עוסק בחיים היומיומיים, הגשמיים של מציאות העולם הזה, הוא כל הזמן נשאר מחובר עם הנקודה של הפנימיות של הדבקות. אין פירוד באמת. המצוות, הן מלמדות אותנו בעצם, הן נותנות לנו את הדרך, את הכלים, להישאר כל הזמן בחיבור עם הדבקות. אף על פי שאנחנו כרגע לא מרגישים את זה. אדם עכשיו קנה סחורה, מוכר אותה, הראש שלו בתוך כל העניינים האלה. אם אתה מקיים את זה על פי התורה, איך שהתורה אומרת לך לעשות את זה, אתה לא עזבת את נקודת הדבקות. לא רק זה, כתוב בספרי המקובלים, לא רק שלא עזבת את נקודת הדבקות, אלא בעצם קיבלת מדרגות חדשות של דבקות, שתחזור לבית המקדש, פתאום תגלה שאתה במקום יותר גבוה. פירוש הדבר שיוצאים החוצה וחיים על פי התורה, בעצם אנחנו משיגים על ידי זה מדרגות חדשות יותר ויותר גבוהות.
זה בחינה אחת להסתכל על זה. יש עוד דבר, כמו שיש בהלכות, אדם מניח תפילין, אדם שומר שבת, אדם ישר במסע ומתן, כמו שאמרנו, בעצם על ידי זה האדם לא רק שלא מאבד את נקודת החיבור הפנימית עם הקדוש ברוך הוא, אלא האדם בעצם בונה מדרגות חדשות. הוא לא מרגיש את זה עכשיו, כי עכשיו הוא בעצם בתוך החיים היומיומיים, אז הוא לא מרגיש את זה. יבוא זמן, פתאום האדם ירגיש את זה. זה נקרא שהוא יחזור לבית המקדש, פתאום הוא ירגיש, הוא קיבל דברים חדשים, השיג דברים חדשים. זה נקודה אחת, אבל זה לא מספיק. מדוע? כי יש לנו בעצם בהתמודדות היומיומית, יש לנו עוד דברים, עוד מציאות שאנחנו מתמודדים איתן, וזה מידות, מידות טובות. לדוגמה, אין לנו מצווה מפורשת, לא כתוב, לא בתרי"ג מצוות, לא כתוב לא לכעוס על החבר או לא לכעוס על האישה. זה לא כתוב בתרי"ג מצוות. אבל באמת המידות, למה הם לא כתובות בתורה? אז הכותב החתם סופר, כי הם שורש כל התורה כולה. זה המצוות לא נוגעת ביסודות של העולם, של המציאות שלנו. היסודות של התיקון שלנו זה למעשה מידות טובות. לדוגמה, מישהו עכשיו לא דיבר אליי לפי כבודי, באמת הוא טער, הוא עשה טעות חמורה, כי אם הוא היה באמת היה יודע, כל אחד אומר את זה לעצמו, כן? אם הוא היה יודע מי אני, הוא היה מדבר אחרת. אבל הוא לא יודע, יש לו הסתרה. זה הרבה פעמים לאישה יש הסתרה, מי זה בעלה? היא לא יודעת. בפרט שהוא חזר משיעור תורה, אז בכלל, אם הייתה רואה את העילה ואת האור הרוחני סביבו, מה הייתה עושה? שטיח אדום פורסת. בעלי היקר, מה אתה רוצה? קפה, תשב, וכן הלאה. רק מה, יש לה הסתרה, אז היא לא יודעת. אז הרבה פעמים קורה מצב שלא מדברים איתנו לפי כבודנו. ברגע שהאדם מרגיש שלא מדברים איתו לפי כבודו, מה הוא מרגיש? מה הוא מרגיש? הוא אומר, טוב, במקרה הזה אני לא אזכה את הטועה בטעות הזאת בתיקון הכללי, ואני לא אעביר אותו לעולם שכולו טוב, אבל הוא יענש משמיים על זה, על הדבר הזה. מרגישים הקפדות, כעסים, למה אתה מתנהג אליי בצורה כזאת? לפעמים עונים, לפעמים לא עונים, לפעמים שותקים, לפעמים מקפידים בלב, לפעמים גם מרביצים, תלוי בסיטואציה ובמצב. אומר רבנו, זה התורה שהצדיקים מלמדים אותנו, זה תורה של איך להתנהג בחיים היומיומיים שלנו. אומר רבנו בתורה ו', מה עיקר התשובה, התיקון, העלייה של האדם בעולם הזה? אומר רבנו, ישמע בזיונו, ידום וישתוק. ביזו אותך, קבל את זה באהבה. השם אמר לו כלל, כמו שאמר דוד המלך. ברגע שאנחנו מקבלים את זה באהבה, זה החלק השני של העבודה שנקראת של ירושלים. החלק השני של העבודה של ירושלים זה שאנחנו זוכים לעבוד על המידות שלנו. צריך לדעת, לשמור את התורה ואת המצוות זה דבר גדול מאוד. כל מצווה פועלת פעולות רוחניות מאוד גדולות. לתקן את המידות זה עוד יותר גדול מזה. המידות, בין אדם לחברו, לא לכעוס, לא להקפיד, להבין את השני. היום, אתמול היה לי שיחה עם מישהו, הוא בתחילת השיחה, היה מישהו שהתנהג אליו לא בסדר, ובתחילת השיחה הוא אמר לי שהוא מוכן להבין שהוא לא הולך להרוג אותו. הוא אומר, אני רוצה להרוג אותו, באמת אני רוצה להרוג אותו, אבל זה לא דרך ארץ, זה לא מתאים עכשיו לחברה שלנו, למעמד שלי, שאני אלך להרוג מישהו. אבל אתה יודע מה, אני לא ארוג אותו, אבל אני יכול להתפלל שהוא ימות, אני יכול לרצות בלב שהוא ימות. אחרי שדיברנו קצת, אז אמרתי לו, תראה, אותו אחד שמצייר אותך, בוא תסתכל קצת על המציאות שלו. הוא מכיר אותו טוב, זה אפילו יש איזו קרבה משפחתית ביניהם. אמרתי לו, תסתכל, גם אני מכיר את אותו יהודי. אמרתי לו, תסתכל על אותו יהודי. אני רוצה לשאול אותך, אמרתי לו, למה הוא עושה לך את זה? אתה חושב שהוא אדם רע? הוא אומר לו, הוא לא אדם רע, אבל הוא מרגיז. אמרתי לו, נכון, אתה צודק, הוא מרגיז. עכשיו, באמת אותו אחד לא מתנהג בסדר. ואמרתי לו, בוא תגיד לי אתה, למה הוא מתנהג ככה? אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת, למה? אמרתי לו, אתה מכיר אותו טוב, תגיד לי, למה הוא מתנהג ככה? ושמע, בן אדם הזה שרות, ככה הוא אמר לי. אמרתי, למה הוא שרות? הוא אומר, תשמע, מהילדות שלו הוא רק עובר איסורי וסבל וצער. עכשיו הוא כבר התבלבל, הוא כבר לא יודע איך להתנהג. אמרתי לו, תשמע מה שפיך אומר. אתה בעצמך מלמד עליו את הזכות הכי גדולה שהוא מתנהג, כי הוא לא יודע בכלל למה הוא מתנהג ככה. אמרתי לו. רוב עם ישראל, אנחנו לא אומרים, לא יודע אם כולם, אבל רוב עם ישראל, גם שמתנהגים לו בסדר,
זה בא בעצם מאיזו מצוקה פנימית, טירוף הדעת. אנשים היום, בקושי יודעים בבוקר איזה יום היום בכלל, הם צריכים להסתכל בשעון של, בטלפון שלהם, נזכר מה התאריך ואיזה יום, מרוב הבלבול שקורה. לכן, הרבה מהדפוסי התנהגות, זה בא בעצם, אם אנחנו מסתכלים בעומק הדבר, זה בא בגלל מצוקות נפשיות, לא מחלות. מצוקה נפשית זה לא מחלת נפש. מצוקה נפשית זה צער, שאדם נמצא באיזשהו צער, וזה גורם לו להתנהג בצורה מסוימת. באמת, אם אנחנו מסתכלים, אני לא יודע אם לא 99% בעם ישראל, או אתה יודע מה, לא נגזים, 97% לא מתנהגים היום בגלל מצוקות נפש. זה איפשהו זה מסתובב באחוזים האלה, ודאי, בדבר הזה. רוב עם ישראל בעצם זכאי, גם שמתנהגים לו בסדר. זה איזה עבודה גדולה יש לנו ללמוד, להסתכל בעין טובה, להכיל, להבין את השני. להבין שהשני דיבר איתי, התנהג, איך שהוא התנהג, זה בא, הוא לא בא בגלל שהוא אדם רע. הוא התנהג איתי בגלל שהוא במצוקה עם עצמו, הוא לא מסתדר עם עצמו. אז זה נקרא העבודה של ירושלים. זה העבודה של החיים, העבודה שלנו בחיים היומיומיים. לכן היא מתחלקת לשתי בחינות. אחת, כמו שאמרנו, זה המצוות, כי צריך לדעת, כל מצווה, בתוך כל מצווה, מסתתר אור רוחני מאוד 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 גבוה. בעולם הזה לא רואים את זה. אבל באמת אם היינו רואים את זה, לא היה לנו בחירה. כי היינו רק כל היום רק מחפשים מצוות לעשות מרוב השמחה שהייתה לנו. והדבר השני זה המידות. הבן אדם לחברו זה המידות. כשאנחנו זוכים ללכת על פי התורה והצדיקים, אז אנחנו, על ידי זה אנחנו זוכים, גם כשאנחנו יוצאים מבית המקדש, גם שעוזבים כרגע את נקודת הדבקות, וחיים בחיים היומיומיים שלנו, אין פירוד, זה גורם שאין פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ולא רק שאין פירוד, עכשיו נבנה חיבור חדש. זה נקרא הנקודה של ירושלים. הנקודה של החומות, עכשיו בעצם, הכל מתחיל מפריצת החומות. הרי שהחריבו את בית המקדש, איך זה הלך? ביוד זין בתמוז, לפני שבועיים וחצי היה, נפרצו החומות, שלושה שבועות היה מלחמה בתוך ירושלים, בתשעה באב שרפו את בית המקדש. רואים שבעצם כל החורבן מתחיל מפריצת החומות. כמו שאמרנו בעניין של בית המקדש בירושלים, שיש לזה שורש רוחני ונפשי, ודאי וודאי שלחומות יש שורש רוחני ונפשי, וזה למעשה עיקר השמירה ועיקר העבודה שלנו מתחילה בעניין של החומות. צריך להבין מה זה עניין החומות. והחומות, אם אנחנו, שהיה מצור על ירושלים, אז עם ישראל היה בתוך ירושלים. מה היה בצד השני של החומות? הגויים, האויבים, בבית ראשון הבבלים, בבית שני הרומאים, היו מחוץ לחומות. זאת אומרת שהחומות, תפקידם של החומות, זה לשמור עלינו מפני האויבים שבאים עלינו מבחוץ. האויבים שבאים אלינו מבחוץ זה נקרא החיצים שהחיצונים, היצר הרע, עשית רעך, זורקת עלינו. זורק לדעת, עד שלא יבוא משיח צדקנו, יכול להיות אני מקווה תוך שעה, שעתיים, מקסימום, לא יותר. צדקנו, היצר הרע עובד איתנו על היסוד, על הבסיס של 24-7. אתם שואלים למה 24-7? הוא לא מחויב בלשמור שבת. הוא לא יהודי, הוא לא שומר שבת, הוא לא צריך לשמור שבת, הוא יכול להתקיף יהודי גם בשבת, אין לו בעיה, מותר לו, על פי ההלכה מותר לו. והוא עובד, והוא זורק עלינו את החצים שלו. היום זה בא כבר לא מארבע רוחות השמיים, זה בא משש כיוונים. יש דרום, מזרח, צפון, מערב, ויש גם מלמעלה מלמטה. הוא בא לנו, מכל הכיוונים הוא יורה את החצים שלנו, את החצים שלו, וזה כדי שאנחנו נשמר מהחיצים של היצר הרע, צריך לבנות את חומות ירושלים. זה העניין של העניין של החומות. קצת צריך להבין מה הכוונה בנפש לבנות את חומות ירושלים. מה זה הבנייה? כי אמרנו שכל מה שיש בעולם, יש בתוך הנפש שלנו. אנחנו צריכים לבנות בתוך הנפש שלנו, אנחנו צריכים לבנות בעצם את חומות ירושלים. מה זה הבנייה של החומות ירושלים בתוך הנפש שלנו? יש, לכל יהודי, יש שתי בחינות כלליות שקיימים בתוכנו. יש לנו נשמה אלוקית, אנחנו אומרים בבוקר לקדוש ברוך הוא תודה, אלוהי נשמה שנתת בי טהורה. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו עוד מתנה, נפש בהמית.
מה הנפש הבהמית רוצה? הנפש הבהמית רוצה את כל תאוות העולם הזה. באיזה אופן היא רוצה? בלי גדרים ובלי סייגים. לנפש הבהמית יש עקרונות. יש לה עקרונות. אחד העקרונות, אל תגיד לי מה לעשות. אל תגביל אותי. זה למעשה, אם אנחנו מתבוננים היום בעולם, נשים לב שכל התרבות המערבית שרוחותיה נושבות אלינו, למציאות שלנו, זה בעצם התאוות, קיום הרצונות, בלי שום הגבלה. היום אחד מיסודות הכפירה הכי גדולים בדור שלנו, שמישהו שיגיד למישהו אחר, תשמע, אתה כבר הגזמת בתאוות. להגיד את זה, זה כפירה. היום אין כבר אף אדם ציבורי שיעיז לדבר נגד המושג של הגאים, או נגד איזה גבול, איזה גדר. נהפוך הוא, שימו למה, זה, משם נלמד מה היסוד. זה אפילו אנשים שאין להם שום דבר עם העניין של הגאים, אבל אם מישהו ידבר נגד הגאים, הוא יצא בשצף קצף במלחמה. למה? אתה רוצה להגביל. אתה רוצה להגיד, לעשות גדרים, סייגים לתאוות, לרצונות שלי. אין גדרים ואין סייגים. כל המרבה, הרי זה משובח. נתבונן פה בעומק הדבר. היסוד של היצר רע, שהוא לא סובל, הוא לא מוכן לקבל הגבלות, הוא לא מוכן לקבל גדרים. זה החומות של ירושלים, זה הגדרים. לעשות גדרים בעצם, לא כל דבר מותר. יש דברים, כן, אני צריך להילחם בהם. לא, לאכול עוגת קצפת זה טוב, אבל בסדר, שיהיה לה השגחה, לפחות רבנות שיהיה לה, למינימום. אז מה היצר אומר? אתה לא תגביל אותי. לא תגביל אותי איזה עוגת קצפת לאכול. מה שאני רוצה, אני אוכל. הוא לא יכול לסבול הגבלה, היצר. העניין של חומות ירושלים זה לבנות את הגדרים ואת את ההגבלות. ככל שאדם יותר בונה את החומות, שזה ההגבלות, בעצם אדם יותר נשמר. זה שומר על האדם. עכשיו נתבונן בעניין של ההגבלות קצת יותר בעומק הנפש. אני אכנס קצת יותר להתבוננות עמוקה בעצם, מה זה הדבר, מה זה היסוד הזה, כי כמעט הכל בנוי על הנקודה הזאת. היצר הרע, הנפש הבהמית שבתוכנו, כמו שאמרנו, לא רוצה לשמוע הגבלות. לדוגמה, אדם הולך ברחוב. יש לו עכשיו, הוא צריך ללכת 150 מטר ברחוב. איך שהוא מתחיל את ה-150 מטר, ברוב המקרים, לא בכל המקרים, אבל ברוב המקרים, אדם מקבל פתקה משמיים. נופלת לו פתקה לידיים משמיים. מה כתוב בפתקה? אחרי 150 מטר מחכה לך מישהו, והוא ישאל אותך על כל מי שהלך ברחוב, ואתה חייב לדעת כל מי שהלך ברחוב, במה הוא היה לבוש, מה הגובה שלו, בין כמה הוא היה. אתה חייב, ככל שתתאר יותר טוב כל אחד שהולך ברחוב, אז הרי זה משובח, תקבל ציון יותר גבוה. יש על זה שכר גם. בפתקה כתוב שגם יש על זה שכר. מה הכוונה? הכוונה שאדם הולך ברחוב, הוא מרגיש שהוא חייב לזכור כל דמות שהולכת ברחוב. אסור לו לפספס אף אחד. יותר נכון, נדייק, אף אחת שהולכת ברחוב. הוא חייב לזכור את כל הרחוב, לראות בדיוק את הכל. מה זה? זה הנפש הבהמית, שרוצה להסתכל. יש יצר רע, יש איזה מצווה בתורה. לא חסידות, לא תטורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כולנו יודעים איזה מלחמה קשה זאת. אדם רוצה לשמור את העיניים. כשאדם כבר מתעורר, רוצה לשמור את העיניים, אז אנחנו רואים, אם אדם על כל 10 פעמים שהוא רוצה לשמור את העיניים, פעמיים הוא זוכה לשמור, זה מצדיקי הדור בדור שלנו. איזה מלחמה קשה יש לאדם. זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת, זה עכשיו מישהו ביזה את הבן אדם. שדיבר אליו לא, כמו שאמרנו קודם, לא לפי כבודו. מה קורה ברגע שאנחנו מקבלים ביזיון? והוא מדויק. זה סתם ביזיון, זה לא מדויק, זה לא, אבל הוא מדויק. מה זאת אומרת מדויק? זה בדיוק פגע חץ בלב של האדם. באותו רגע, מה אנחנו מרגישים? כל הדמים שלנו מתעוררים בתוך הלב שלנו, חייבים לענות לו. זה מצווה מהתורה, אנחנו חייבים לענות לו, לא לשתוק. עכשיו אנחנו מתמודדים עם זה. כשאדם רוצה, אדם מתחיל להתמודד. אדם מתחיל, הוא רוצה לשמור את העיניים. אדם רוצה לא לכעוס, רוצה לא להקפיד. או אדם יושב ואוכל. ברוך השם, האישה הכינה סעודה טובה, הוא בא רעב קצת, שלוש שניצלים, כל אחד 300 גרם, תפוחי אדמה, סלט וזה. מה אדם רוצה? כשאדם רואה שהוא רעב, הוא רואה כזאת צלחת, מה הוא רוצה בעצם לעשות? הוא נזכר בערב פסח, שצריך לבאר את החמץ, הוא רוצה שהצלחת תהיה נקייה
מכל פירוש של חמץ. חמץ אסור אפילו במשהו. הוא רוצה שבצלחת לא יישאר אפילו משהו בצלחת. זה... הערת פסח ירדה עליו. לא משנה שזה עוד 7 חודשים פסח, אבל הוא כבר מתכונן נפשית לפסח. לא להשאיר פירור חמץ. הוא אומר, לפחות את הצלחת אני כבר מתחיל להכין לפסח. אני מנקה אותה, לא להשאיר שום דבר. אומר הרייבד, אחד מגדולי הראשונים, יש תענית הרייבד. מה זה תענית הרייבד? תשאיר קצת בצלחת. זה לי שלפעמים, אתם יודעים איזה איסורים זה להשאיר קצת בצלחת? זה היה שניצל כזה גודל. זה היה 7 סנטימטר, 8 סנטימטר, בעובי, זה היה שניצל טעים, עשו אותו טוב. עם כל התבלינים, מתוגן הכי טוב בעולם. ואדם רעב, אוכל, הוא גם צריך, חייב לאכול. לא אומר לך לא לאכול. אומר הרייבד, רק תשאיר חתיכה של סנטימטר על סנטימטר. אתם יודעים מה קורה לאדם שהוא משאיר את זה? השליט הזה צועק לו. הוא אומר, תאכל אותי. מה? בלטשחי. מה עם הניצוצות הקדושה שיש בתוכי? למה אתה מזניח אותי? מה שכמעט השליצל בוכה בתוכנו, רק שנאכל אותו. כמה קשה, מה זה, להתאפק. להתאפק ברצונות שיש לנו בתוך הלב. יש כוח, זה כוח שצריך לבנות אותו. זה למעשה עבודה של כל החיים. זה לבנות את כוח ההתאפקות. כוח ההתאפקות, יש בספרים מושג שנקרא תיקון הברית, תיקון היסוד. בדרך כלל מייחסים את זה לגבי התאווה הידועה. מכיוון שעיקר המלחמה זה שם. אבל באמת, מה זה תיקון הברית? תיקון הברית זה שלאדם יש בתוך הלב שלו כוח של התאפקות. ועל זה חז"ל אומרים, צדיקים ליבם ברשותם. מה הכוונה ליבם ברשותם? יש רצונות בלב כמה שיותר. כמה שיותר עוגות, כמה שיותר שניצלים, כמה שיותר להסתכל ברחוב, כמה שיותר ליהנות מהעולם הזה. זה בלב שלנו, זה נמצא בתוך הלב שלנו, ולפעמים זה בוער וצועק בתוך הלב שלנו. היכולת, יש לאדם יכולת לאט לאט, זה כמובן לוקח זמן, זה אדם לאט לאט הוא לומד להתאפק לרצונות שיש בלב. זאת אומרת, לכן חז"ל הגדירו את ההבדל בין צדיקים לרשעים, איך הגדירו את זה? צדיקים ליבם ברשותם, רשעים ברשות ליבם. פירוש הדבר שהלב אומר להם מה לעשות, שהלב רוצה משהו, הם לא רואים שום דבר בעיניים, הם גם לא יכולים, יש מצבים שאדם לא יכול, שתוקף אדם איזה שיגעון, אז זהו, השיגעון הזה כבר מוליך אותו, הוא לא יכול להתמודד עם זה. צריך לדעת שאחד מהיסודות הכי גדולים של האדם, בניית האדם זה, שהאדם בונה בתוכו את כוח ההתאפקות. איך בונים את כוח ההתאפקות? צריך לדעת. ללכת חזיתית יותר מדי חזק כנגד ההרגלים שלנו, כנגד מה שיש לנו בלב, אי אפשר. אי אפשר. הוא עושה אותנו תוך שנייה אחת לחוכא ואטלולא, הוא צוחק עלינו בעיניים. אדם, למשל, יישב, הוא רעב, ישים שניצל ויחליט, אני 20 דקות מתבונן על השניצל. אתם יודעים מה קורה אחרי 4 דקות? הוא לא יכול רק את השניצל, גם את הצלחת, ברוב הצבים הוא אוכל כבר. הוא לא יכול להתאפק בזה. שהשניצל יתקרר. מה? 20 דקות השניצל היו להתקרר. או, זה חזק. זה תעלה חזקה מאוד. אבל סתם ככה, אחרי 18 דקות אפשר לחמם אותו. אבל זה לא עולה באותו רגע, ההצעה הזאת. באותו רגע, זה 3-4 דקות. תעשו ניסיון פעם, תהיו רעבים, שימו אוכל טוב שאתם אוהבים ואתם רוצים לאכול, שימו על הצלחת, תנסו, לא יודע, אני לא מדבר, 20 דקות זה סתם הגזמתי, 8 דקות לחכות. האדם ירגיש איך כל מערכת העצבים שלו כבר, אם יכול להיות שמישהו יעבור שם, הוא ירביץ לו מרוב עצבים. זה הרב המזלג. מה? המזלג. בין נגיסה לנגיסה, בין ביס לביס, רק להניח את המזלג, זה הכל, זה כל העבודה. זה אז מי... עשיתי את זה פעם שאמרתי, כמו שעצור ונורא לעשות את זה. כשבאדם במיוחד אם הוא רעב, הניסיון הזה הוא ממש ממש קשה, אי אפשר לעשות את זה. אני אגיד לך, אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה. אם אדם עושה את זה, אז מתגלה סוד. סוד, מה הסוד? יש דבק, זה נקרא דבק של שנייה אחת, לא שתי שניות, שנייה אחת, דבק מאוד חזק,
ברגע שאתה תופס את המזלג, היד נדבקת למזלג, לא יכול לעזוב את המזלג. איזה איסורים זה לעזוב את המזלג. מה, מי ביקש לך עכשיו? רק תעזוב אותו, תרים את היד ותקח אותו עוד פעם ותאכל. זה איסורים עצומים. מה זה? אם אנחנו יודעים, זה נקרא כוח ההתאפקות שבנפש. אם אנחנו נתבונן, נבין מה זה התרבות המערבית, כמה זה יצר הרע יש בתרבות המערבית. כל המושג של התרבות המערבית זה בדיוק הפוך. זה כמה שיותר ליהנות, כמה שיותר לפרוץ גדרות, ואל תגיד לי מה לעשות. זה היום שאתה אומר, בכלל לדבר על גבולות, על גדרים, זה כמעט, הממשלה החדשה רוצים להוציא את זה בתור חוק, שזה יהיה עבירה על החוק. מי שידבר על גבולות, על גדרים, על להתאפק, זה כנראה הולך להיות זה. ליברמן רוצה לעשות שזה יהיה חוק. יכנסו, במשרד האוצר חסר הרבה כסף, יכנסו את כל מי שזה. מי שיעיז לדבר על הגבלה. זה כפירה, הנקודה הזאת. למעשה, זה חומות ירושלים. זה הנקודה של חומות ירושלים. היום, באמת, אם אנחנו מתבוננים, לכאורה, יש שאלה גדולה מאוד. שאלה גדולה כלפי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הרי לא רק שהקדוש ברוך הוא הוריד לעולם את הפריצת חומות הכי גדולה שיכולה להיות. הכל מותר לך, מותר לך, מותר לך. והיום זה לא רק מותר לך, זה מצווה. והיום החינוך הוא שאם יש איזו תאווה ואדם יוכל להשיג אותה והוא לא ישיג אותה, הוא יתרשל בלהשיג אותה, אנשים ממש מאמינים שהם ייתנו את הדין על זה, לכן רוטפים בעירת שמיים אחרי תאוות היום. אנשים מפחדים, אם הייתי יכול להשיג דבר ולא השגתי, מה זה, יחדת ליהנות מהעולם הזה ולא נהנית, אתה תחזור בגלגול על זה שיחדת ליהנות. אז לכאורה באמת קושייה גדולה. הרי הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו לדור כזה, שהכל פרוץ, ועכשיו באים הצדיקים והחכמים אומרים לנו תבנו חומות. זה לכאורה. לכאורה יש פה משהו שהוא לא הוגן. אין פה איזה... מתחילים מאפס. היום בן אדם מתחיל כבר אחרי אין סוף הרגלים של תאוות העולם הזה, אחרי אין סוף הרגלים, 15, 20, 30, 40 שנה, שהתרגל לכל התאוות העולם הזה, אומרים לו, לך תבנה חומות. לכאורה, זה לא הוגן הדבר הזה. אבל צריך לדעת, יש בזה באמת סודות גדולים מאוד, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. למה עשה את זה? אבל מה העבודה שלנו בדבר הזה? העבודה שלנו בנקודה הזאת זה אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו. נכון, אנחנו לא יכולים לעשות הרבה. המלחמה מאוד מאוד קשה, אבל מה שאדם יכול לעשות הוא חייב לעשות. זאת אומרת, מה אתה יכול? לחכות לא 8 דקות על השניצל, זה מוגזם לבקש בדור שלנו. דקה אחת אתה יכול לחכות? חכה דקה אחת. שב על השולחן, חכה דקה אחת. אתה יכול כל 4 פעמים לעזוב את המזלג? תעזוב כל 4 פעמים את המזלג. פירוש הדבר, מה שבידינו לעשות, אנחנו צריכים לעשות. נכון, זה לא הרבה, אבל אנחנו צריכים לעשות. זה ההשתדלות שלנו. זה גדר ההשתדלות שלנו. לגבי מה שאנחנו לא יכולים לעשות, זה פה אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יעשה. זאת אומרת, באמת יש דברים שלמעלה מכוחותינו. זה ודאי אמת שיש דברים שלמעלה מכוחותינו. אנחנו לא יכולים לעשות, אבל אנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יעשה את זה בשבילנו. זה, הנקודה הזאת זה נקודה מאוד מאוד חשובה. מדוע? כי אחרי 4 פעמים שהאדם ביקש ולא רואה שזה לא פעל עדיין, אדם מתייאש, היצר הרע אומר לו, אתה לא רואה מי, מה זה, אתה עושה צחוק, אתה מופקר ואתה אומר שהקדוש ברוך הוא יעשה. מי ישמע לתפילות האלה? צריך לדעת שזה שקר. בוודאי שהתפילות האלה מועילות מאוד מאוד. בוודאי שהתפילות האלה הן מאוד מועילות. ועד רבה, אנחנו צריכים לדעת שכל פעם שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תיתן לנו את הכוח. תן לי את הכוח לשמור את העיניים, תן לי את הכוח לא לכעוס, לא להקפיד. תעזור לי לאכול, אבל לאכול כמו שבן אדם אוכל, לא לעשות התנפלות על הצלחת, כאילו נתנו לי 35 שניות לגמור את הצלחת. לא, אין לך, אף אחד לא לוחץ, מלחיץ אותך, יש לך זמן. לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו את הכוח. אז התפילות האלה, לאט לאט, נכון, זה לוקח זמן, זה,
בבחינה הזאת, אבל ברגע שאדם עושה את מה שביכולתו לעשות, ועל מה שהוא לא יכול הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, יש לנו הבטחה שבוודאי בסופו של דבר הכל ייבנה בתוך האדם. למרות שאני אומר, לא רואים את זה בעיניים, וזה לוקח זמן, ובזמן הזה היצר מחליש מאוד את האדם, אבל עם כל זה צריך לדעת שאנחנו לאט לאט זה נבנה, הדבר הזה נבנה בתוכנו. אם אדם לא יעזוב מצד אחד את ההשתדלות של מה שבידיו ואת הבקשה מהקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר זה יתקיים. יש מחלוקת בראשונים, רש"י ותוספות זה דעה אחת, הרמב״ם זה דעה שנייה, שיבנה בית המקדש בירושלים, איך זה ייבנה, באיזה אופן זה ייבנה. יש בזה מחלוקת. רש"י ותוספות כותבים שזה ייבנה משמיים. בית המקדש ירד משמיים. ירושלים תיבנה מירושלים, משמיים זה ירד. הרמב״ם כותב בהלכות מלכים, הוא אומר שמלך המשיח יבנה את בית המקדש. לכאורה, לפי רש"י ותוספות, זה יורד מן השמיים. לפי הרמב״ם, אנחנו בונים את בית המקדש. לכאורה זה מחלוקת ביניהם. זה מחלוקת ידועה, הדבר הזה, ויש בזה כמה... מה? אז יש באמת אחד הדרכים ליישב את זה, שזה שניהם נכונים. שניהם נכונים. אפשר לראות... תפילה היא להשם. עכשיו, אפשר לראות את זה לפי מה שדיברנו על הבנייה של החומות, זה בעצם בניית חומות, זה בניית ירושלים, בניית בית המקדש, שיש מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו חייבים לעשות. זה כנגד הבנייה שלנו. מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, על מה שאנחנו לא יכולים, תבנה אתה, זה כנגד מה שיורד משמיים. לכן יש פה שיתוף. באמת, אחד התירוצים, אחד הדברים זה, אנחנו נבנה, אבל האור הגדול וכל מה שיהיה תוספות, זה ירד משמיים. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכה. נכון. לצורך העניין, העבודה שלי למרק את הכלי, לעשות תשובה על זה. זו השאלה שאני שואל את זה. נכון. בגלל שהיא תשכון בי משמיים, שאני אהיה מוכן לעשות את העבודה פה, על הציב. נכון. וזה נכון. המקדש צריך להיבנות בגשמי, או שהוא צריך להיבנות בתוך הלב שלנו. כי מה שאנחנו רוצים באמת זה את ההשפעות. וכבר היו שתי בניינים שחרבנו אותם מהמעשים שלנו. ומי מבטיח לנו שלא נהרוס אותו, במיוחד בדור האחרון, לא נהרוס אותו עוד פעם. אז הוא צריך להיבנות בלב שלנו, לא צריך להיבנות באופן גשמי. לא, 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 זה לא מדויק. זה לא טעות, אבל זה צריך לדייק את הדברים. אמרנו, בספר היצירה כתוב, עולם שנה נפש. ברגע שיהיה הכנה מתאימה שבלב שלנו ייבנה בית המקדש, אז הקדוש ברוך הוא גם מבנה את בית המקדש בירושלים, החיצוני. עכשיו, זה לא סתירה לזה שהעיקר זה עבודת הלב ועבודת הנפש. זה נכון, שבאמת העיקר זה עבודת הלב ועבודת הנפש. אבל כשעבודת הלב והנפש תהיה בשלמות, אז גם זה יתגלה בחיצוניות. מבין? ואז בעצם, כזה זה נקרא, הנקודה הזאת זה נקרא לחבר את החיצוניות והפנימיות ביחד. זה נכון שכרגע, העבודה שלנו זה לבנות את בית המקדש שבתוכנו. זה נכון, זה נקודה אמיתית. אבל הרמח"ל כותב שעיקר שלימות תיקון הבריאה, שמה שיש לנו בתוך הפנימיות יתגלה גם בחיצוניות, ואז הבריאה מגיעה לשלמותה. עכשיו, בית המקדש השלישי, בשעה שהוא ייבנה, כבר לא יחרב יותר. כי הבניין בית המקדש השלישי זה חלק מהתהליך, זה נקרא תהליך הגאולה, זה ביטול כבר היצר הרע מן העולם. היצר הרע יתבטל מן העולם, לכן לא יהיה כוח שיכול לגרום לחורבן בית המקדש. וזו הבטחה של נביאים, נביאים וצדיקים. זה לא פחד שעלול להיות חלילה חורבן לפני הבנייה? מה? לא. כי איך שהאנושות מתנהגת זה יותר גבוה מנוח לפני המבנה. לא, בחורבן. הפחד שלא יהיה מנסות. לא, משמיים לא ייתנו לנו לבנות את בית המקדש השלישי עד שלא יגיע הזמן שהעולם כבר הגיע לתיקון שלו. משמיים לא ייתנו לנו לבנות את זה. אבל יש זמן לזה, לא? לא, מה? יש לזה זמן. אני רוצה להגיד פה משהו, שלכאורה, אני מבין בעצם מה שאתה אומר במפורש, בתוך דבריך זה גם היה, לכאורה זה נראה שהעולם מאוד רחוק ממציאות של גאולה ותיקון. אם אנחנו מדברים מצד הכנה, זה נראה שהעולם מאוד רחוק מגאולה ותיקון. בפרט שכל יום שעובר זה רק השיגעון של העולם, רק הולך
ומתגבר. אבל פה אני רוצה להגיד, העיניים שלנו לא רואות את הנקודה האמיתית. כי ההכנה זה לא מה שהעיניים שלנו רואות. בחיצוניות זה נראה כאילו הכל זה רק שיגעון וחורבן, ואם אנחנו מדברים שצריך לתקן את השנאת חינם, זה נראה שהכל זה, הפוך. זה רק מתגבר המחלוקות והשנאת חינם. אבל באמת, יש צד אחר, הקדוש ברוך הוא בעצם מנהיג עכשיו מהלך של גאולה. לא יודע, אנחנו לא יודעים מתי, אבל הוא מנהיג מהלך של גאולה. ומה בעצם צריך להיות ההכנה בתוכנו לגאולה? מה בעצם ההכנה של זה? שהאדם כבר ירגיש, נמאס לי כבר מהעולם הזה, אני כבר רוצה עולם אחר. אני רוצה כבר מציאות אחרת. עכשיו, אם עולם כמנהגו נוהג, אם העולם כמנהגו נוהג, אין שום סיבה שאנחנו נתעורר בכלל לרצות, להתגעגע ולחפש מציאות אחרת. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא בעצם מכניס אותנו לכזה מערכת של לחצים, והקדוש ברוך הוא יש לו הרבה דרכים, עד שהנשמות לאט לאט, אם אנחנו נתבונן, הנשמות לאט לאט מגיעות למצב שכבר לא יכולות לסבול את המציאות של העולם הזה. וכשהאדם לא יכול לסבול, הנשמה צועקת לקדוש ברוך הוא, תיגל אותנו, תוריד מציאות אחרת. זה, בהיבט הזה, אנחנו מאוד מוכנים לגאולה. אנחנו ממש כבר על סף הגאולה. כי זה רואים, אפשר לראות את זה, זה ממש פלאי. אבל ברגע שכל הסיפור של כל המהלך של הקורונה, יש חיידק, אין חיידק, לא, זה לא יודע, זה, יש בזה אלף טענות לכאן, אלף טענות לכאן, אלף ראיות לכאן, אלף ראיות לכאן. זה לא משנה באמת מה באמת יש. אבל מה שאנחנו כן רואים, ההנהגה והמציאות של העולם השתנתה ברגע שזה הגיע לעולם, הדבר הזה. עכשיו, אם אנחנו נסתכל כמה תהליכים נפשיים עם ישראל עבר ברגע שזה התחיל. בהתחלה זה היה חרדות, אנשים רצו לקנות אוכל, כל הדברים שצריך לבית, היו בטוחים, העולם הולך להיסגר. זה היה חרדות שאי אפשר לתאר. הרבה יותר נפגעים יש מהחרדות של הקורונה, מהקורונה בעצמה. זה משוכר מזה. אז אחר כך הגיע כל העניין של הגל של החיסונים. כן חיסונים, לא חיסונים. מה זה חיסונים? זה חיסולים? מה הולך פה בכלל? אף אחד לא מבין בכלל מי נגד מי, מה? בכל הכיוונים, זה. שוב פעם, עוד גל של בלבול עצום. איכשהו עברנו את זה, נרגענו, מלחמה, ערבים קמו לנו מבפנים. מירון, כל הדברים האלה. זה הביטוי החיצוני, זה ביטוי חיצוני למה שבעצם קורה בתוכנו. היום האדם כבר אומר, אני לא יודע, קרקע יציבה, אין פה כל איזה שעתיים שלוש רעידת אדמה, אני לא יודע, כל החיים שלי מטולטלים כל איזה שעתיים שלוש. זה, אם זה בפרנסה, אם זה בבית, אם זה עם אדם עם עצמו, כל הזמן טלטולים. אתה צריך להבין, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? אין עוד מלבדו, הוא עושה את הכל. מה הוא רוצה בכל הטלטולים האלה? הוא רוצה שנתעורר להבין שבעצם הטוב של העולם הזה זה טוב דמיוני. מה אתה רוצה להשיג? אתה רוצה להשיג מיליון דולר בעובר ובשב, ואתה בטוח שמיליון דולר בעובר ובשב זה בגימטריה, לא, אפשר לסדר את הגימטריה, זה להוסיף כל מיני תוספות. מיליון דולר בעובר ובשב שווה גן עדן. אם זה לא מסתדר, אז תעשה עם עוד גן עדן. אז או תכתוב היכל בגן עדן, לא משנה, אורות בגן עדן, תסדר כבר את הגימטריה. אדם חושב שהצלחות, הישגים, חומריים או של כבוד בעולם הזה, הוא בעצם משיג, הוא כבר בגן עדן. אם יבחרו לי להיות סגן ראש הממשלה, יש אנשים שמסתובבים בתחושה כזאת, שאם הוא יהיה סגן ראש הממשלה, או לפחות סגן שר, בהתחלה, זה שלבים, בעצם הוא מגיע לשם, הוא נהיה בגן עדן. עכשיו, בן אדם הרבה פעמים רואה, יש לו שאיפות, דמיונות, חלומות, את כל החיים שלו, 30 שנה הקדיש לזה, הגיע למקום, הגיע ליעד הזה. איך שהוא הגיע ליעד הזה, נבחר להיות סגן ראש הממשלה. איך שהוא נבחר, למחרת היה כתוב, האדם הכי מושחת, הכי מקולקל בעולם, הגיע להיות סגן ראש הממשלה. הוא רק פתח את העיתון של יום אחרי הבחירות, היה לו איזה 24 שעות שהוא חשב שהוא בגן עדן, פתאום זרקו אותו בכל הביזיונות של העולם. מה זה? מה הפנימיות של הדבר? מה הקדוש ברוך הוא?
הקדוש אומר, בראתי דמיונות, אני רוצה שתלחמו בהם. אתם נרדם קצת במלחמה, אני מראה לכם שהעולם הזה זה דמיונות. אין בזה באמת טוב אמיתי לנשמה. באמת אין לאדם היהודי טוב אמיתי במקום הזה. אדם רואה, אדם פתאום שומר שבת, קצת מתחיל לשמור על העיניים, מתחיל לשמור עם אשתו קצת הלכות של צניות, פתאום הוא מרגיש, למה אני מרגיש? למה אני שמח? למה אני מרגיש טוב בנפש? המלחמה בין הקדושה לתומה, זה שהסמך מהם, היצר, הוא כל הזמן טוען, יש לי גן עדן, הוא כל הזמן טוען שיש לו גן עדן, והוא משקר אותנו. הוא עובד, הוא ממש עובד עלינו בעיניים, הסמך מהם. הוא אומר, תראה, יש מסיבה באיזשהו מקום בעולם. על המסיבה הזאת ועל החומרים הנלווים במסיבה הזאת, על זה כתוב בספרים הקדושים, עין לא ראתה זולתך. תהיה במסיבה הזאת, אתה תהיה בגן עדן, אדם נסע למסיבה, הוא ימין, בתמימות, הוא ימין שיש שם באמת גן עדן, נסע לשם, באמת, אם זכה, הוא מרגיש שאני בגיהנום, אני בכלל לא בגן עדן. כל המאורעות העולם זה שנתעורר לראות את השקר של העולם הזה. שנתעורר לראות כמה היצר עובד עלינו, משקר אותנו, מרמה אותנו. לא רק שלא נותן לנו כלום, הוא נותן לנו סוכריה. יש מעטפת קטנה של דבש, אבל יש שם רעל שעושה אחר כך 3 ימים כאבי בטן הכי חזקים. מי רוצה כזאת סוכריה? זה, ברגע שהתחילה הקורונה, למעשה כל הזעזועים זה שאנחנו נתעורר להבין את השקר שיש בעולם הזה. והקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותנו למצב, תרימו אליי את העיניים, מה אני אבקש ממכם? אתם יכולים להביא גאולה, אתם יכולים להוריד בית מקדש משמיים, אתם יכולים להילחם ביצר רע שלכם, אתם לא יכולים לעשות כלום. באמת אתם לא יכולים לעשות כלום, אנחנו חלשים. מה אנחנו כן יכולים לעשות? להגיד לקדוש ברוך הוא, תרחם עלינו. זה מה שהוא רוצה מאיתנו. לכן, ברגע שאנחנו מתחילים להרגיש, שמה זה העולם הזה? אנשים היום מסתובבים ברחוב, אומרים, מה, אני רק איסורים, רק טלטלות, אני לא יודע, רק אני פעם אחת אני מדוקה, פעם אחת אני בחרדות, פעם אחת אני, לא יודע, מטולטל באיזה כיוון אחר. אז בחוץ זה נראה כאילו אנחנו לא מוכנים לגאולה. אבל כבר שההכנה לגאולה המשמעות, באמת ההכנה לגאולה זה שנרצה את הגאולה, באמת אנחנו מאוד מוכנים לגאולה. אבל כבר נמאס לכולם כבר, כולם כבר מדברים על הנקודה הזאת. על סיום אני אספר, זה ידיד טוב שלי, חלק אפילו מכירים אותו, לפני כמה חודשים הוא היה בהתבודדות בשמואל הנביא, יש שם יער, היה שם בשמואל הנביא בהתבודדות. פתאום הוא ראה איזה ערבי עובר שם. בהתחלה הוא קצת פחד וזה, אבל הוא ראה שהוא לא צעיר. לא זקן, אבל לא צעיר, הערבי הזה. עבר שם. אז הוא אמר, טוב, אני מתעלם אלינו. הוא ראה ערבי מתקרב אליו. אז הוא התחזק, זה שאין עוד מלבדו וזה. הערבי הגיע אליו, אמרו לו, תגיד, מתי יבוא המשיח כבר? אפילו כבר הגוי כבר מתחיל לדבר. בדידיה ועובדה. לפני, בדיוק כשזה התחיל הקורא, שבועיים, 3 לפני שהתגלה הקורונה בארץ, הייתי באיזה, בארצות הברית, הייתי במיאמי. עכשיו נחתי במיאמי, אני מכיר את השדה תעופה שם, בכלל שם הכל אלקטרוני, מה זה, ולא מבין כלום. ניגשתי שם על איזה, מישהו שעובד שם בשדה תעופה, איזה ספרדי, אמריקאי, אבל ממוצא ספרדי, לפי ההיגוי שלו, כן, שמעתי את הצליל הספרדי. ביקשתי לנו, אם הוא יכול לעזור לי, איך עוברים פה את הביקורת הזאת עם המכשירים, עם הדרכונים, לא ידעתי מה עושים שם. אז הוא אומר לי, בשמחה, הוא בא בשמחה כזאת לעזור לי. הוא אומר לי, תוך כדי שאנחנו הולכים, תגיד, מה יהיה עם העולם הזה? מה יהיה עם העולם הזה? הוא אומר לי, אני רואה שאתה לומד תורה, תגיד לי מה יהיה עם העולם הזה. אני הסתכלתי עליו, שאלתי, מאיפה נחת הגוי הזה עכשיו אליי? והוא אומר לי, אני רואה שאתה לומד תורה, אז תגיד לי מה יהיה. זה אפילו יודעים שהכל תלוי בנו. באמת, העולם כבר מתגעגע כבר לשינוי. זה כבר, איך אומרים, נמאס כבר מהעולם הזה. אז לכן, אף על פי שבחיצוניות נראה לנו כאילו העולם רחוק מהכנה לגאולה, באמת בפנימיות אנחנו כבר מאוד מוכנים לגאולה. יהי רצון שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929.
תודה רבה ותזכו למצוות.